אהלן וברוכים הבאים לרצועה הצולבת. איתי יורם גובר, פסיכולוג קליני. יורם, זה ה-Q שלך. זה שלי? זה ה-Q שלך. זה הסימן שלי להגיד שלום. אהלן. אי אפשר להיות ככה בדממה. אני משכח את המיוט מהמיקרופון. אני באתי להקשיב. אני יונתן קריף, איזוטרפיסט ספורט. והיום ליורם יש תפקיד גדול, והוא לא בא רק להקשיב, כי אנחנו נדבר על אחד מהסיפורים המנטליים, המשוגעים. יש פה גם אה, פגיעת ראש וגם אה, אה, משהו בראש, תגיד לי אתה, אה, משהו בראש. על אה, לוריס קריוס. יש ראש לשועלים ויש ראש לשוערים. Oh, טוב, זה רשמת את זה או שזה <laughs> בשלוף? יפה. <laughs> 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 אה, יאללה. לוריס קריוס. מוכר השם. יש... קריוס רבקטוס? או... <laughs> יש משהו אכזרי בלהיות שוער. ומדברים על זה כל הזמן, שחלוץ יכול אחתי 50 פעם, ולהבקיע פעם אחת והוא כוכב, וההפך אצל שוערים. אבל זה כאילו נורא... כאילו, אני חושב על... כאילו, כילד להיות שוער, אתה יודע, משחקים, אני אף פעם לא משחק דרך כדורגל מקצועי, אבל כאילו... אתה תמיד כאילו, לא, אתה לא, קשה לצאת טוב, אומרים טוב שוער וזה, אבל כאילו קשה לצאת טוב, קשה לצאת טוב שוער. זה בדרך כלל פדיחה אחת ואתה שורף את עצמך. וכאן אנחנו נגיע כאילו לפדיחה של הפדיחות, לסיפור הכי גרוע שאני מכיר, שילוב של פגיעת ראש ואז גם איזה נפילה מנטלית, ויאללה. מה? דבר איתי. קודם כל, נתת לזה כותרת שאני אומר, וואי. אכזרי. לאן זה ירד, כאילו? וניקית פה הרבה אירועים היסטוריים אחרים. למה? אז קריוס, עם הידיים שלו, שלפעמים בורח להם דברים בין הידיים, צריך להחזיק מאוד חזק גם את ה... הכותרת הזאת, כל מיני החלקות, שאל את סטיבן ג'רארד. לא, אבל שאל... היה פה פעמיים, שלוש, שתי טעויות פטאליות, כן. לא? גמר ליגת האלופות זה כאילו שילוב, זה לא אוי דוידוביץ' החליק לי מתחת לרגל. כן, לא, ג'רארד מן... שאל אותה על הרגע הגדול בקריירה, לא בטוח שהוא ייקח אותנו <laughs> תמיד לגמר ליגת אלופות 2005, <laughs> אלא לאותה החלקה שהפסיד את האליפות בפרמייר ליג. אני מקווה בשבילו שיש איזון, שאת שני ה... לקריוס יש תירוץ, עכשיו נגיע לזה. טוב, אז הוא נולד בשנת 1993 בכפר קטן בגרמניה בשם ביברח ביבראח, להבדיל מביברסנטחו, ליד שוטגארד, ושם הוא שיחק כשוער נעורים, היה די טוב, אפילו שיחק קצת במאנצ'סטר סיטי, היה שם מועמד להתקדם במאנצ'סטר סיטי, אבל זה לא קרה. הוא הגיע למיינדס של תומאס טוחל. הוא היה השוער הכי צעיר אי פעם, עד היום, שפתח בהרכב בליגה הגרמנית. הוא גם היה השוער השני בנבחרת גרמניה, under 21. וב-2016 קלופ מגלה, במרכאות, הוא היה השוער הראשון של מיינדס, הוא לא היה כזה לגלות, אבל גנב אותו לליברפול וסימן אותו בעצם כשוער העתידי של ליברפול, אחרי מינוליה. מינוליהו, מינוליה, מינוליה. אני זורם אני איתך. אני ארך על זה. על <laughs> שתי הבארציות. <laughs> <laughs> ולאט לאט התחיל לשלב אותו בהרכב, בשנתיים אחרי זה. ב-2018, מינוליה קצת יותר עובר לליגה, קריוס יותר משחק בליגת האלופות, שיחק ב-13, פתח ב-13 משחקי ליגת האלופות, שישה שערים נקיים. היה לא הגורם שהביא אותם לגמר ליגת האלופות, אבל בהחלט תרם לעלייה. להגעה לגמר ליגת האלופות, דרך אגב של ריאל מדריד, זידן. וכאן אנחנו מגיעים לבלאגן, גמר ליגת האלופות בקייב, 61 אלף איש בקהל. מחצית ראשונה לא ראה שלו, לא היה שום דרמה. עד הדקה 47, עולים אחרי המחצית, דקה 47, מי אם לא הכוכב? שבאותו משחק גם דרך אגב פרק לסאלח את הכתף. זהו, לפני, לולא המקום שקריוס לקח בעקשנות, ככה בהיסטוריה, אני חושב שרמוס היה תופס מקום מכובד על שורת הנכים שהוא השאיר בצד. הוא הגורם, הוא לא... אז רמוס פשוט נותן לו מרפק לראש, לצד של הראש, לרקה. כשמדברים על רמוס צריך להגיד, זה הכל במקרה, לא הייתה שם שום כוונה תחילה. ו... ממש בטעות המרפק הזה הונף. רצף של כוונות טובות עם מרפקים <laughs> שבורחים הצידה. <laughs> הוא נופל, קריוס נופל, קם מיד אחרי, לא רואים שהוא קיבל מכה, כאילו רואים שהוא קיבל מכה, אבל הוא לא עושה מזה איזה דרמה וזה. ממשיך לשחק. ארבע <laughs> דקות עוברות, הוא פשוט, אין, אין מילה אחרת, הוא מוסר לבנזמה. בנזמר עושה שער, אחרי זה סעדי אומנו כבר השווה, ואז היה עוד טעות עם כדור של גארת' בייל, סליחה, קודם, היה קודם כל מספרת, היה מספרת נכון? די מרשימה, נכון. נכון. גארת' בייל. גארת' בייל, דרך אגב, נכנס בדקה ה-60 ומשהו, לא זוכר, ועדיין זכה בשחקן ה... כאילו ה... קנה את עולמו. כן, כן. לגמרי. ואז אחרי זה, גארת' בייל... בועט בעיטה לא מיוחדת במיוחד, פחות או יותר לידיים של קריוס. קריוס הודף את הכדור פנימה. לא... סוג של כדורעף כזה. ממש, אבל מרים כאילו... מרים להנחתה פנימה. אין, אין שאלה, תסכים איתי שהוא היה צריך לעצור את זה. Okay. כאילו, זה לא... זה לא היה אולי, זה לא היה טעות שוער, זה היה כאילו ממש... היית צריך לעצור את זה. <ע> זה <ע> לא... בוא נגיד כזה דבר, ש... לא הייתה שום שאלה שהוא צריך לעצור את זה לולא הדקות שהוא עבר לפני זה, שיכול להיות שהביאו אותו לתגובה הזאת. או, גם אתה, גם אתה ה... מספיילר למה שאני הולך להגיד עוד רגע. אחרי המשחק, הרופא של הקבוצה מדבר איתו, רואה, כאילו הוא התלונן על כאבי ראש, הרופא של הקבוצה מגיע אליו, הוא מדבר איתו והוא רואה שהוא לא שם. פשוט מדבר לא מחובר ולא יודע איפה הוא, הפרעות בראייה, בלבול. בסופו של דבר הוא מאובחן בזעזוע מוח, מגיע לבית חולים, בודקים אותו ומאששים את זה שהיה באמת זעזוע מוח. ובואו ניכנס קצת לזעזוע מוח. זעזוע אגב, המوع... הרופא כן. כאילו מוטרד מזעזוע מוח, כן. למרות שאני חושב שלמיון היו צריכים לשלוח גם לקרדיולוג. <laughs> כי הוא בעיקר נשאר <laughs> עם כאבי לב. את, את, את כולם היו צריכים, את כל הקבוצה <laughs> נראה לי היה צריכים לשלוח. Um, אז נדבר קצת על מה זה זעזוע מוח. לרוב, ל... לצערי, זה כאילו אנשים חושבים שזה משהו ממש בקטנה, אבל זה בקלות מגיע למוות זעזוע מוח. ואני אסביר מה זה. זעזוע מוח זה כאילו התנגשות של המוח בדופן הגולגולת. זה ההגדרה שזעזוע מוח. Um, ודרך אגב, בכדורגל, לא יודע אם זה להגנתו של רמוס, אבל 40% מזעזועי המוח הם מפגיעות מרפק. כאילו, זה משהו שקורה בכדורגל. לרוב אנשים חושבים שזה מהתנגשות של ראש בראש, בנגיחה, אבל 40% מ... מנ... אני. זה מעניין, כי אני בדקתי בסטטיסטיקה, 40 אחוז מהאנשים שקריוס גרם להם זעזוע מוח, היו במרפק. מעניין, אמרת קרדיאולוגיה. אבל 60 אחוז מהאחרים הוא מעניין כמה אוהדי ליברפול היו במיון קרדיאולוגיה אחרי המשחק הזה. לאורך הקריירה של רמוס, אני מתכוון. עדין הנפש. אז ההתנגשות של המוח בדופן יוצרת גם, מן הסתם, מכה חזקה במוח, דימום. של כלי אדם במוח, אה, לחץ תוך גולגלתי, אה, ומשם פגיעה מוחית מאוד מאוד מהר. ברגע שיש לחץ בתוך הגולגולת, הפגיעה המוחית מגיעה מאוד מהר. אה, סימנים, זה התעלפויות, כאבי ראש, בחילה, שכרחורת, בלבול, הפרעות בראייה, רגישות לאור, צלצולים באוזניים, אובדן זיכרון, אלף ואחד דברים, אבל בגדול, אני אומר לכם, אם יש אפילו ספק הכי קטן, אל תחפשו את כל הסימפטומים האלה. לכו למיון, תבדקו את זה, כי זה מגיע למוות מהר מאוד. היה סיפור של מתאגרף מקונגו, אם אני לא טועה, באיזה ליגה מקומית שם, חטף מכה, ונפנפו את זה, אתה יודע, גם מדינת עולם שלישי כזה, והוא נפטר באותו לילה. כאילו, ממש איזה חמש-שש שעות אחרי, אחרי העקרב. אתה אומר פה המלצה ככה, שהיא מאוד ברורה, ואני mm. באמת באמת שואל את עצמי, וזה קשור גם לסיפור המנטלי של מה שקרה איתו. Mm -hmm. האם בזמן אמת הוא הבין שמשהו קצת מתערער, שהוא ככה קצת mm -hmm. לא בפוקוס? האם שחקני ההגנה, הבלמים שלידו וזה, באינטראקציה, הם יותר קרובים אליו, mm -hmm. שמו לב למשהו? Mm -hmm. אני כן יודע להגיד בחוויה אחר כך שהיה לו סוג של חוויה שנטשו אותו לבד, yeah. בשדה הקרב. השאלה, לאור הדברים שאתה אומר, האם בן אדם בעצמו הרגיש... הדהד mm -hmm. את זה, ואמרו לו, אה, כאילו, הכל בסדר. כן. Okay. כי... ואז זה מתקשר לי לחוויה שהוא כאילו ננטש, mm -hmm. או שהוא לא שם לב, הוא הגיש אולי משהו, הוא לא שם לב שעובר משהו והמשיך את המשחק, כי הוא פשוט הוא המשיך. אז, אז קרה שם אחד משני דברים, ואני לא חושב ש... שאנחנו יודעים מה זה. זה או שהוא היה מבולבל. וכאילו אמר, הלו, גמר ליגת האלופות, שייק איתוף, יאללה, תתעורר אחי, כאילו ניער את עצמו וניסה לצאת מזה וזה לא קרה. או שהוא היה כל כך מבולבל שהוא לא ידע שהוא מבולבל. זהו, אני... כמו אלצהיימר כזה, אתה יודע, שאתה לא יודע, שאתה לא יודע. אני אגיד עוד משהו לא פשוט. אם היה שוויון 2-2 אחרי ההערכה, או ליברפול אחרי השלוש האחת היו חוזרים לשלוש לכל, הם אוהבים משלוש אפס לחזור לשלוש שלוש, זה הסיפור של ליברפול. קלאסי. אבל אם זה היה ככה, ופנדלים, ואיכשהו ליברפול מנצחים, האם היינו שומעים על זעזוע מוח? שאני לא... אני אומר, היה זעזוע מוח, אתה יודע. האם הזעזוע מוח יותר עלה כדי להבין מה קרה שם? והאם יכול להיות שזה יקרה, כאילו יקרה לי כזה דבר בלי זעזוע מוח? קורטואה הראה לנו בין <laughs> שתי אותן קבוצות. <laughs> וגם אליסון, שוער לא רע, <laughs> באותו מגרש, באותו משחק, שזה יכול לקרות גם בלי זעזוע מוח, <laughs> אבל שם היה כנראה רצף יותר דרמטי <laughs> אצלו. <laughs> זה... לגמרי. <laughs> <laughs> אני חוזר עוד שנייה לזעזוע מוח, נסגור איזה פינה, כי חשוב לי להסביר מה הטיפול. היום יש יותר ויותר מודעות, במיוחד במונדיאל האחרון עשו כל מיני ניסויים אה, של אה, אקסטרה חילוף לזעזוע המוח וכל מיני בדיקות. חשוב להבין שכאילו, הבדיק, כאילו אפשר לבדוק בשטח אם יש זעזוע מוח, הבעיה שזה נקרא סקאט, סקאט 5, זה השם של המבחן, זה מבחן שלוקח 10 דקות לעשות. אז ברור לנו שאי אפשר להוציא, בטח לא שוער ל-10 דקות, גם לא שחקן שדה כנראה ל-10 דקות. כדי לבדוק אם הוא עבר או לא. יש כל מיני ניסויים של פיפא עכשיו, לעשות פסק זמן מיוחד לזה, וחילוף מיוחד לזה, וזה הכל בבדיקה. במונדיאל היה חילוף מיוחד לזעזועי מוח, אבל לא היה פסק זמן. אז כאילו, אם היית חושד, היית מחליף אותו. אבל זה, זה בטיפול, זה... המודעות לזה עולה בטירוף בשנים האחרונות. מאוד מעניין לאן זה יתקדם, כרגע זה... יש, יש עוד לאן, זה עוד מסוכן, גם יש בזה... אולי אני אכנס יום אחד לסיפור בפוטבול, שהיה שם דבר נוראי, שחקן שיחק, חטף זעזוע מוח, היה ברור שהוא חטף זעזוע מוח, שבוע אחרי זה הוא חזר לשחק, ואז חטף עוד זעזוע מוח, והוא בצרות, חתיכת פגיעה, פגיעה מוחית היה לו. anyway, הטיפול בזה זה מנוחה, אם יש לחץ תוך גולגלתי מאוד גדול, אז גם צריכים לעשות ניקוז, ואז זה ממש ניתוח. אבל בגדול, אם אין איזה משהו דרמטי, הטיפול הוא מנוחה, גם קוגנטיבית וגם נפשית. אומרים כאילו לא לעשות שום דבר פיזי מאמץ מבחינה נפשית. אומרים להימנע מלחץ חרדה, אפילו יש מחקרים שאומרים לצפות בקומדיות ולא בדרמות, ברמה כזאת זה... זה. אפילו כל מיני מאחרים. להימנע מלחץ וחרדה, אתה אומר זה להפסיק לחיות לתקופה. מילה... מה זה שמעניין זה, זה. זה איך נמנעים מלחץ וחרדה אחרי שהפסדת את גמר ליגת האלופות, וכל האוהדים מקללים אותך ובטח שולחים לך לוואטסאפ ולא ולאינסטגרם. נראה לי שתכף נדבר על זה. דרך אגב, גם להימנע מכל מיני מאכלים כבדים וקפיאין ואלכוהול, יש, יש הרבה... תחום שמאוד נחקר, מאוד מעניין. החזרה היא מינימום, מינימום, מינימום תוך שבועיים. בדרך כלל מחמירים כמה שיותר, מדברים על לפחות 24 שעות מסוף התסמינים האחרונים. כלומר, מינימום שבועיים, פלוס, אם היה לך אחרי שלושה שבועות עוד תסמינים, אז עוד 24 שעות. אבל מאוד מסוכן, אנחנו יודעים שחבלות ראש מצטברות, גם נגיחות בכדור, דרך אגב, שזה מיני זעזוע מוח כזה. אחר כך מעלה את הסיכוי לדמנציה, פרקינגסון, אפילפסיה ו... מלא מחלות נוירולוגיות אחרות. אנחנו יודעים על 81% משחקנים מעל גיל 35 דיווחו שהם סובלים באיזשהו הפרעות בריכוז, זיכרון, קבלת החלטות. יש הרבה מחקרים, והיום זה המודעות עולה ועולה, אפילו נגיחות בקבוצות נוער, מפחיתים, כבר בקושי נוגחים באימונים, ואם נוגחים זה עם כדור מיוחד. זה, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו כבר אה, טובים, טובים שם, יש עוד איפה להשתפר, אבל טובים. אה, נחזור לקריוס. <חזור> זה היה פסק לקריוס. זמן פסק זמן לצורך... זיעזעת אותנו. כן, זיעזעתי <laughs> את המוח שלכם. אה, אז אחרי זה הוא היה וואחד בדיחה, והוא היה בכל הממים והאתרים, ו... ובאינסטגרם, וכאילו כל מקום שאתם הולכים לדמיין, היה בדיחות עליו. יורגן קלופ אמר שהוא שכח את זה, אבל הוא לא חזר להתאמן בקבוצה. היה... זה, זה לא יודע אם זה היה איזה מס שפתיים, או לא יודע מה, אבל הוא לא, הוא לא חזר. מי שכח, קריוס או הוא? <laughs> לא יודע מה <laughs> קרה שם, אבל, אבל זה לא קרה. הוא לא חזר, הוא לא חזר לקבוצה. קנו את אליסון, קריוס עבר בהשאלה עם אופציה לרכישה לבשקטש, גם לא הלך שם כל כך, לא שילמו לו תקופה, הוא טבע אותם, היה שם סיפור. דרך אגב, המאמן שם שהיה איתו, הוא היה שוער עבר, הוא היה שוער עבר, הוא שוער עבר, והוא אמר שאין לו מוטיבציה, אין לו התלהבות, וזו הייתה הסיבה שלהם להעיף אותו, לא להעיף, הוא עזב אחרי, אחרי שהם לא שילמו לו. אחר כך הוא היה באוניון ברלין, שוער שלישי, גם כן לא שיחק. די, די לא שיחק. משהו התכווצץ' קצת נשמע. כן. מה, בוא, בוא, עם... מה התכווצץ'? מה, מה קרה? כי הוא היה שוער לא רע סך הכל. הוא היה שוער לא רע. תראה, כשעולה הסיפור של קריוס, שני שירים, <laughs> שני <laughs> שמות, אני, אני, חבר אני חושב. אני אוהב אותך מחבר את זה לשירים. על <laughs> זלדה ועל יונה וולך. אוקיי, okay. הלכת zelda... למקום שלא חשבתי, תגיד לי, רדיואד, אוקיי, אבל שוט. לכל איש יש שם שנתן <laughs> לו אלוהים, ונתנו לו אביו ואימו, <laughs> ונתנו לו חטאיו, שמבחינת אוהדי <laughs> ליברפולים יודעים לסמן כמה חטאים, ונתנה לו כמיהתו. Okay. ויש אנשים שגם uh, גמר ליגת האלופות ב-26 למאי 2018, <laughs> 2018 נתן להם שם. ולעשות okay. או מושג, לעשות קריוס, אני חושב עליו, <laughs> אתה יודע ש... תיארת את הדרך, גדל, נער, קריירה יפה, נבחרת <laughs> גרמנית של עד uh, under 21, נכון, okay. זה כאילו, עושה דרך יפה, מעבר לאנגליה. אז, ומה אנחנו יודעים עליו? <laughs> על שני רגעים, אולי שלושה. אגב, תבדוק עם כל האנשים שמכירים את המושג לעשות קריוס, זעזוע <laughs> המוח הם לא מכירים. זהו, זה, זה לא כזה ידוע, הסיפור של הזעזוע ש... המעוח. אנחנו יודעים שהוא פישל, כי כאילו. כי גם בז... זה לא דובר בריל טיים, בזמן כן. המשחק, ו... וזה עלה איכשהו... טוב, זה גם התגלה קצת, קצת אחרת. אין מאמין, שאלה, אתה יודע, אני מאמין לגמרי, <אח> וכנראה שאני מאמין שזה מאוד השפיע על איך שהוא נראה, <אח> אבל... חד הרי... משמעית. בעוף, אני חושב שיש פה גם בחירה של נרטיב תקשורתי, ונרטיב של מועדון, ועל זה אני גם אגיד <אח> כמה מילים. זה לא רק סיפור של בן אדם. כן. <אח> זה עזוב את העניין של לנטוש אולי בחוויה שלו, שקורה לו משהו mm. ולא מסמנים לו שקורה לו, או, או אין מה לעשות, לא יודע מה. אוקיי. Okay. נורא נורא בלט. אתה זוכר את הבעיטה שאייל ברקוביץ' קיבל? באנגליה? הבעיטה לאזור האמון, הרגיש. שלא ניגשו לנחם okay. אותו? זה היה באימון סתמי, והיה איזה וידאו מסכן במקרה ש... וזה תפס כותרות. כן. Okay. גמר ליגת אלופות נגמר, הוא מסומן כבר, הוא לא, הוא לא רוצה לעלות לקבל את המדליית כסף, הוא לא רוצה. כן. לא ניגש, <coughs> אם אני זוכר נכון, אתה יודע, אולי מישהו כן, לא ניגשים לנחם אותו, שחקני ליברפול. <coughs> זה, יש פה סיפור גם של קבוצה. אחרי השערים גם לא, לא באו אליו? אולי אחרי הראשון. <coughs> שמע, צריך לחזור בדיוק, לה, אבל בסוף המשחק <coughs> לא היה משהו כזה ברור לפעמים, <coughs> שאתם, אתה יודע, באים ומנחמית את ההוא שמחמיץ את הפנדל האחרון, כן. <coughs> <coughs> או דברים כאלה. לא היה, הוא mm -hmm. נשאר שם לבד, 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 ואני שואל את עצמי, אם מישהו בכלל יכל לשים לב שם על הזעזוע מוח כשהוא כל כך לבד? Mm -hmm. אולי אחר כך הרופא בחדר הלבשה, הוא... אז זה, זה, זה סיפור אחד. והסיפור השני, למה יונה וולך השאיר, אה, לא יכולתי לעשות עם זה כלום. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. Okay, והשורות הבאות, זה אתה שומע, לא יכולתי לעשות כלום. זה היה אצלי בידיים ולא יכולתי לעשות עם זה oh, כלום. אוי, יורם, אילו, אתה עכשיו, טוב. עכשיו, יונה וולך ב-72 mm -hmm. כותבת... את העתיד של קריוס. כותבת, אם נספור את השנים, 46 שנים קדימה. אתה מתמטיקה, כן. נכון, 46 שנים קדימה. כותבת את הסיפור, את השיר של... אני אגיד לך חד משמעית, אתה טוב מדי לפודקאסט הזה. יגנבו אותך. ישמעו אותך ויגנבו אותך אחרי זה. החוויה הזאת היא שמגיע בן אדם, שעשה דרך, אבל אתה אומר, הוא לא היה בולט כמו שוערים אחרים, ופתאום כן. גמר ליגת אלופות, זה אצלו, זה הרגע שהוא חיכה לו. אולי אפילו הוא חיכה לפנדלים, כמו שהוא לברוס גרובלר ב-84, נדמה לי, נגד רומא, שוער מיתולוגי של רומא, אוקיי. של ליברפול, שנות... מכיר את השם? לא. לא, שוער מיתולוגי, שוער okay. מיתולוגי, שבחצי גמר ב-2018 של ליגת אלופות אומר, קריוס מזכיר לי אותי בגיל שלו. Okay. כאילו, okay. אני בגיל הזה, ב-25, הוא מזכיר לי... לפני או אחרי? לא, לא, בחצי, בחצי גמר של ליגת אלופות של אותה שנה. אה, בחצי גמר, אוקיי. ממש okay. כמה שבועות לפני הגמר הזה. כן. Okay. תבין מאיזה עמדה הוא מגיע, okay. וכמה זה היה כבר שלו, למה אני אומר ברוס גרובולר? זה, הוא שוער מיתולוגי, יש את רי קלמנס, שוער מיתולוגי mm -hmm. של ליברפול, mm -hmm. והוא מקבל את האסמכתה ממנו, שברוס גרובולר אומר עליך, אתה שמה. Okay. אוקיי. הוא... כל מה שנשאר לו... תן לי רמה, מה, שמייקל? מה, איפה הוא עומד? גרובולה? ברטז? מה? הם, הם טיפוס שונה, הם סיפור אחר, הם... הוא, אבל קודם הוא כל, פרסונה. הוא לג לפני בליגה האנגלית, עוד לפני זה הפך לפריימר ליג, אבל הוא, הוא היה בליברפול הגדולה של שנות ה-80. אוקיי. Okay. אחרי ליברפול של שנות ה-70, שהמשיכה ככה את הגדולה, והוא דמות. Okay. אוקיי. הוא, הוא פרסונה, ואם הוא אומר משהו על שוער אחר, <laughs> זהו. זה... <laughs> חתם. העד. שקריוס בעצמו הוסיף, הוא נתן לו שם, mm -hmm. וקריוס החליף את השם בעצמו. זה, זה, זה הטרגדיה כן. Okay. של, של מישהו ש, שזה כבר היה אצלו בידיים, okay. ואני mm -hmm. אקח לסוף אולי של הסיפור, זה מישהו, יש איזה ציטוט של החב... הבת זוג שלו, אני לא יודע, אשתו, של אבל מישהי הייתה איתו באותה תקופה. Okay. אוקיי. יכול להיות שהם כן היו ביחד, אני לא יודע. קריוס <laughs> הייתה לו חברה בברלין. ואז חשבו שזה יסדר אותו, כי הוא עבר לאוניון ברלין, וחברה שלו שם, וזה דוגמנית או משהו. זה זהו, זהו, אני לא יודע אם זאת... והם נפרדו מאז. אני, אני לא יודע אם זאת אותה אחת שהייתה איתו okay. בתקופה של הגמרא, שהוא לא ישן שנתיים, ושרומינציות, wow. אתה יודע, המחשבות שחוזרות, okay. אני יכול בקלות לראות את הזמן הזה שלוקח להירדם. ואת ההתעוררות הזאת, לאו דווקא, אתה יודע, מאיזה סיוט של אמצע המשחק, אבל כן. להתעורר, וזה הדבר הראשון שאתה חושב עליו, גם אם זה לא... זה נכנס... ממש, זה, זה כאילו... טראומה. זהו, בואי אני שואל אותך, זה טראומה כמו טראומה צבאית, שאתה יודע... לא פחות ולא יותר. טראומה <תראומה> היא טראומה, ולצערי יש כל כך הרבה הזדמנויות אה, אה, לחוות טראומה אה, בעולם שאנחנו חיים. <תראומה> ו... אתה יודע, פה אומרים, בסדר, נשאר לו כסף, אבל זה בן אדם, כן. אם אני חושב, ואתה מסתכל על מה קרה לו בקריירה מאותו רגע, mm. אני חושב שהוא פוסט-טראומטי. כן. אני חושב שעכשיו עם ניו קאסל... אבל עם... ברמה כזאת, שכאילו, אתה יודע, הוא לא מצליח להרים את עצמו, הוא לא מצליח להיות שוער ראשון של אוניון ברלין, אפילו לא שוער שני. כאילו, הוא באמת... אוקיי, פוסט-טראומה, אבל בן אדם, עברו כמה? שש שנים? כאילו... תתעורר. שש ת... שנים זה דבר עוד טרי לפוסט טראומה קשה יכולה... ששונים לא הגזמתי. יכולה להימשך כמעט, אז, אתה יודע, מהרגע שאם זה לא עבר איזשהו שינוי משמעותי בעזרת טיפולית או... בשינוי אחר שהחיים אפשרו. זאת אומרת, זה שירו, יכול להיות עוד יותר גרוע. טראומות שמצטברות על טראומות. אבל ו... באמת ברמה שיפריע לו לתפקד, כשוא... שהוא לא יכול להיות שוער צ... מספיק טוב. אז ו... שאלתי את עצמי ככה, ניסיתי לראות אם יש עוד איזה עדויות, או זה evet. נראה קצת מופע פוסט-טראומטי. אין שאלה שזה הייתה טראומה. אבל, ו... אבל גם, כאילו, זה לא שחקן ניגגים. יש פה כסף, יש פה שוער ששווה מיליונים. אין איזה מישהו שבא אליו וישב לו על הראש, הצמיד לו פסיכולוג, כאילו טיפה... יכול להיות שכן, אני mm -hmm. לא יודע, יכול להיות שלא, יכול להיות שהציעו לו והוא לא רצה... Mm -hmm. אבל כמו שאולי באותו רגע זה לא טופל נכון, יכול להיות שגם אחר כך זה לא טופל נכון, ולפעמים זה מטופל באיזה עוד דרינק בלילה, ממשהו מהמעט ש... הצלחתי להציץ, mm -hmm. לפי דעתי היו לו הרבה לילות בלי שינה, לפי דעתי הוא נעזר בדברים, אולי בסלף מדיקיישן, mm -hmm. ואז רואים אותו באימון גם חצי כוח, זה נראה תמונה okay. פוסט-טראומטית, שהייתה, שכאילו היה אמור להיות אפי אנד השנה עם הגמר של גביע הליגה. עכשיו נגיע לזה. שהוא היה שם, הוא היה שם אני חושב בסדר, חוץ מזה שהם לא ניצחו. כן, okay. זה, זה, זה כאילו היה, אתה יודע, זה היה ממש סרט הוליוודי מתאים. זה... שש שנים אחרי, הוא גם, אתה יודע, אחרי זה עוד, עוד פספסנו, אחרי זה הוא חזר לליברפול והוא היה שוער רביעי שם. אני אפילו שמעתי שמועות שהוא לא התאמן איתם אפילו, המאמן היה מאמן שוערים, אימן אותו בצד, כי קלופ לא יכול לראות את הפרצוף שלו כבר. ואז הוא, הוא חתם באמת, השנה, שנה שעברה, סליחה, הוא חתם בניוקאסל כשוער שלישי, הוא לא שיחק. ואז קרה צירוף מקרים, למה אני מסרט הליבודי? אין כאלה דברים, זה כאילו... Uh, השור הראשון uh, מורחק, במשחק מול ליברפול זה קרה, הוא הורחק. השוער השני uh, שיחק ביונייטד, בגב... בגביע הליגה, אז הוא לא יכול לשחק נגדם. כאילו זה היה, אין, אין סיטואציה יותר מושלמת מזה לקאמבק. והוא לא עשה קאמבק, uh, לצערנו. אני כתבתי את זה, וכאילו, שמעתי את זה כסיפור, וכי ו... אמרתי, וואו, הוא עושה קאמבק. כאילו, אין, זה סיפור הוליוודי. וזה מה שקורה, בסוף הגיבור, כאילו, יוצא מהפיצוץ. עם קצת אפר עליו, אבל הוא עשה את ה... הוא זכה, והוא לא זכה. זה קצת הרס את הסיפור ההוליוודי. ובאסה. תראה, אני חושב שמה שהיה חסר לקריוס בגמר ב-2018 זה לא את הגביע, זה חיבוק. ואני לא בטוח שבכל מיני דרכים אחרות שהוא יכל לקבל גם בהמשך, החיבוק הזה קרה, וזו התוצאה. עכשיו... משחק, אתה יודע, אם הוא היה זוכה עכשיו באפי אנד, בגביע הליגה, ולא יודע, עושה שם עצירה של פנדל. Mm -hmm. אגב, החלום הגדול שלו זה היה... גרובלר היה ידוע מאוד מגמר ב-84 של גמר... Okay. אז זה היה גביע אירופה לאלופות. אבל אני חושב שזה לא רק... זה לא הנאצות שהוא קיבל, בסדר? Mm -hmm. מלוואטסאפ. זה גם הוא עצמו. אוהדים הם לא תמיד נחמר, הם אוהבים אותך מנצח, הם, הם לא שם לא כל כך שאתה מפסיד, אבל אם זה היה יכול לבוא, עם מישהו, אם מהקפטן, מקלו, גם, גם בהצהרות התקשורתיות לא רואים את זה, כן. גם על הדשא, ולפעמים זה מה שמשאיר אותך זרוק לצד הדרך להרבה שנים, כן. ואולי לתמיד. חיבוק. לא היכולת, לא הפוטנציאל שהיו גבוהים. אלא חיבוק שלא מאפשר להם לבוא לידי מימוש ולחזור שוב לתלם. זה מדהים, כאילו, אני אומר, בוא... מתחיל להיות לי קצת, אתה יודע, אני... בא לי לתת לו חי... אולי... אנחנו ניצור קשר, אם מישהו מכיר את קריוס, שייצור קשר איתנו. אבל כאילו, אתה יודע מה מדהים אותי? שאני יכול להיות שאת דלתות מסתובבות. אז כאילו, בוא נגיד כילד, עזוב שנייה שהוא לא היה נפגע בראש. בוא נגיד כילד, אני הולך למקום אחר, לא הפגיעה או לא הפגיעה. לא הופעה מדהימה בגמר ליגת האלופות או הפדיחות האלה, כילד הוא היה הולך להיות שוער. הוא היה הולך להיות, סליחה, חלוץ במקום להיות שוער. ואז הוא היה באותה סיטואציה. קיבל זעזוע מוח, בגמר ליגת האלופות, ופשוט לא עושה גולים. אף אחד לא היה מדבר על קריוס, כאילו, הוא היה יכול עדיין לשחק בליגה האנגלית כחלוץ, כאילו, הוא עדיין יכול להיות כוכב. ופשוט הוא לא היה עושה שערים. וזה ההבדל התהומי הזה בין שוער לחלוץ או בין שוער לכל שחקן שדה. שכאילו, זה, כל הזמן מדברים על זה, כן? אבל זה כאילו משוגע ההבדל הזה. ואם אתה מקבל לידיים קבוצת כדורגל, ואתה, כאילו, איך אתה מתייחס לשוער, בוא נגיד כהכנה, או אפילו כאחרי, מול שחקן שדה, כאילו, זו התייחסות שונה לגמרי, זה כאילו שני... שני, שני ענפים שונים. אתה מסמן משהו מאוד uh, חשוב בהיבט האישיותי. כלומר, אתה, אתה אומר מגן, בלם, קשר, יש עוד כמה, mm -hmm. וגם תמיד, אם, גם אם החמצת, למרות שיש את האלה, אתה יודע, באג'ו, שאל אותו על מונדיאל 94, mm -hmm. גם קריירה מאוד מאוד גדולה. אני חושב שהדבר הראשון שעולה למי שזוכר אותו מהתקופה ההיא, זה את הפנדל מול ברזיל, הפנדל האחרון שהוא okay. החטיא לאיטליה. אז יש, אתה יכול להיות לא גם... אבל לא יזכרו ח... אותו מהפנדל, יזכרו. אז זהו, אני חושב ש, שבמקרים מסוימים, אתה לא <אח> חייב להיות שוער כדי שיזכרו אותך מרגע רע. כשוער, <אח> <אח> אתה... כלומר, אין, אין לך ת, כמעט את הפנדלים להכניס, מעט השוערים שבועטים את הפנדלים, יזכרו <אח> אותך, בעיקר, בעיקר, אפילו אולי פחות הפנדלים שעצרת והבאת אליפות, <אח> את, הפנ... <אח> את הפספוסים, <אתה> לעשות <אח> קריוס, אבל... יש משהו אישיותית, בהיבט שאני חושב שגם מושך אנשים לעמדה, שהכל עליך. האחריות, כאילו כן, ה-CEO כזה. כן, הכל עליך, ומצד שני אני שואל את עצמי אם קריוס הילד לא היה הולך להיות חלוץ, אלא האם קרי... קריוס הילד אישיותית, התאים לו להיכנס לשער, כי גם בהתפתחות בליברפול, כשהוא קיבל כבר את העפודה של השוער הראשון, mm -hmm. יש שם משהו מעניין, קצת ניסיתי גם לראות מה היה ההתפתחות שלו, הרי קלופ נורא רצה אותו. כן. מעבר לחיבור של שניים מאותה מדינה ואפילו גדלו לא רחוק אחד מהשני <coughs> בגרמניה <coughs> בהפרשים כמובן של שנים אבל יש איזו מוכרות כזאת כן. הוא, מט... הוא נכנס שם, מקבל את החולצה ואחרי חודשיים קלופ מוריד אותו לספסל משהו שם אישיותית כנראה, אור הזרקורים הוא אולי רצה אותו במובן החיובי, לא האנרקסיסטי הפתולוגי אבל מישהו שזה גורם לו לקביעות או חורך אותו יותר מהאדם הרגיל וגם אולי הזמינות, ניתן לך טוויסט פראונה. עכשיו, ניתן לך חתיכת טוויסט עליו. קריוס, בחיים המחוץ לכדורגל שלו, הוא מסתובב עם ג'סטין ביבר, והוא מלא קעקועים, והוא מצטלם על יכטות עם דוגמניות, כאילו, הוא הכי מוחצן וזה, זה מה שמעניין בזה. שזה כאילו, אם הוא היה הילד הביישן הקטן, זה אולי היה מתאים לסנאריו הזה, אבל דווקא הוא... קצת הפוך כזה, הוא... תראה, אני, אני לא באמת מכיר מאוד את הדמות שלו מעבר, אבל אני לא בהכרח מחבר מי שהולך עם חצי הרבה קעקועים או, דוגמניו... או דוגמניות ככה ומצטלם, כמישהו שבהכרח עם ביטחון, עם סנטר כן, אתה אומר שזה יכול להיות זה אה, לא, פרונט לא בהכרח. כזה. וקעקועים תמיד מעניין לראות איך, מה יש באור המקורי. איפה נעשה הקעקוע ולמה? אני לא... יש קעקועים נהדרים, יש קעקוע... כל אחד והקעקוע שלו והמקום שהוא בוחר לעשות, ומה שהוא רוצה להחצין דרך זה. שמע, נראה לי אנחנו נעשה פרק קעקועים. נזמין את מאור בוזגלו, נזמין... כללי, משפחת בוזגלו בכללי, אפשר להזמין אותה. וואו, עלית פה על משהו. אני אנסה להשיג לנו תמונות של קעקועים ולעשות פרק קעקועים. אה, מגניב. תודה, יורם. זה היה הפרק על לוריס קריוס. אתם יכולים לשמוע אותו אה, בכל איפה שאתם שומעים אה, פודקאסטים. זה, זה היה אה, פרק אה, על אה, כמו אה... השיר של חוה אלברשטיין, אה? כל שעה נשיקה, כל שעתיים חיבוק. <laughs> זה, זה... <laughs> נראה לי. אנחנו נמסור מפה, אנחנו עושים חיבוק חם לקריוס וטיפול חינם אצל יורם, מתי שאתה צריך. תודה רבה ששמעתם, להתראות.